אתם רואים בית ספר. ואנחנו רואים את המקום שמזמן לילד שלכם מסע להתפתחות ולגילוי עצמי. אתם רואים מסדרון, ואנחנו רואים חיבורים, מבטים ורגעים של יחד שבונים ביטחון. אתם רואים לוח, מסך, ואנחנו רואים שאלות, סקרנות, השקעה וחשיבה שמתפתחת. אתם רואים ילד, ואנחנו רואים איש צעיר שיש לו כוחות ויכולת לצמוח, להיות מנהיג טוב וחכם. אתם רואים טיול, ואנחנו רואים מסע של אחריות, כאב ראש, לילות בלי שינה, והמון זיכרונות שילוו את התלמיד לכל החיים. אתם רואים מבחן, ואנחנו רואים התמודדות, הצלחה וטעויות שלוקחות אותך צעד קדימה. אתם רואים מורה, ואנחנו רואים מקצוען עם נשמה, שלא מוותר על התלמיד גם ברגעים הקשים. אתם רואים יום לימודים, ואנחנו רואים עוד צעד בדרך של הילד שלכם להיות מי שהוא יכול להיות, עוד יותר טוב. אתם רואים ציונים, תעודות והצטיינות, ואנחנו רואים 6 שנים של השקעה וטיפוח.